הרוג, זה וידאו! איתי, קרא אותו! זה וידאו! אני עושה סכנה? קרא אותו! אני רואה את עצמי. זהר, תיזהר! הוא מגיע אליך! לא היה לי מספיק תאונות השם. מי זה היה פה? אתם מצולמים בווידאו כרגע. אתם. תגידו משהו, אתם מצולמים בווידאו. אבא, מה אתה אומר? חם לי. חם לך? מה את אומרת? גם לי חם. כן?